ונמצא איתנו עורך הדין, שלום לך, יורם שפטל, אהלן. שלום וברכה. יורם, אתה שומע אותנו? אתה איתנו? אני שומע אתכם ואני אפילו איתכם. טוב, נהדר. אז אחר כך תסביר לי במה אתה איתנו, ולפני זה חסות אחת, פרסומת אחת, בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. ולפני שאנחנו נמשיך, עורך הדין שפטל, אני רוצה משפט בעניין הזה שעורך הדין זיו מאור, זה אתה ראיתם אותו. החזית היהודית בהסברה, בהסברה עולמית, בינלאומית, אנחנו רואים בזה מטרה חשובה ביותר של הערוץ שלנו, הערוץ הלא מטורלל. אנחנו רואים בזה חשיבות אדירה, ואנחנו רוצים לעזור לעם היהודי, לעם היהודי בעולם כולו, ובעצם גם לעצמנו, על מנת להסביר את מה שקורה כאן. חסרה הסברה גדולה, ואנחנו על כן לוקחים את מיטב התוכניות שלנו, מדבבים אותם, מדבבים, לא מתרגמים כותרות, מדבבים אותם לאנגלית, לאחר מכן אנחנו נעבור לשפות אחרות. זה עובר לידי יהודי העולם, גם בארצות הברית, גם באירופה, גם במקומות אחרים, ולאחר מכן אנחנו גם פונים בעצם אל הגויים מועדי ישראל, ואולי אפילו על הפוסחים, על שני הסיפים, במטרה להסביר אותנו, לחשוף את הדברים. דרך הרעיונות העומק אותם אנחנו הולכים, ואתם, קהל צופנו, נקראים לעזור לנו בעניין זה. זה עניין יקר ביותר, ואני קורא לכם, אנא עזרו לנו באמצעות תרומותיכם. התרומות כולן, ב-100% קודש לטובת המפעל הזה, חזית היהודית בהסברה העולמית, זה או זה. איך עושים את זה? יופיע מתחת, יופיע לחצן, לחצו עליו, תראו את הפרטים, וגם דרך לתרום לנו, זה או זה, גמרתי. יורם שפצל, שלום לך. כל מה שאמרת חל גם על הרעיונות איתי? לא. גם הם מדובבים? לא, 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 מה פתאום? מה פתאום? יורם, מה פתאום? אני מה רוצה, פתאום יורם, לא? אני רק, יורם, אני רק מתבדח, יורם, אני רק מתבדח, ברור שכן, ולמה אתה, למה אתה מסופק בעניין? למה יש לך ספק? האם גם איתך? ברור שגם לא איתך. לא יודע, לא ספק, רציתי לבטא. יורם שפטל, אתה תקבל גם כן לינק ותוכל לראות אותך בדיבוב באנגלית, בסדר? בסדר גמור. יופי, ותוכל גם כן לחבר את חבריך שבעולם, שגם הם יצטרפו לצפייה וכך הלאה, ואם ירצו גם הם לתרום לטובת המפעל הזה, אגב יורם, אם אתה רוצה לתרום למפעל הזה, אנחנו מסכימים, שתדע, אנחנו לא נתנגד. זהו. תודה, תודה, תודה שאתם מסכימים לקבל תרומה. באמת ראוי לציון ולשבח. אתה רואה, זה רק מבע של טוב לב מצידנו כלפיך. זהו זה. יורם, עכשיו נעבור, ואני מודה לך על הציון לשבח. אני ברשותך רוצה לעבור, בוא, אני רוצה לעלות שאלה. נדמה לי שחל מהפך, זו המילה, אצל פרשנים רבים רבים בטלוויזיה, מכל הכיוונים. איך אתה מתייחס לזה? קודם כל, תראה, למי שיש איזשהו ניצוץ של רצון לקיום יהודי ריבוני בארץ ישראל, אז מה שקרה כאן בשבס קוידס שמחה סטוירה, תפשין פי דלד, שזה היום השחור ביותר בתולדות העם היהודי מאז השואה, חייב לעורר, במיוחד אם הוא כל הזמן הסביר לנו למה אסור להתבוסס בבוץ העזתי. אביגדור עוד פעם איתנו? כנראה שפטל מצטרף לשידור שלנו גם, אז... אבל אני רוצה לשאול אותך כך, בוא נתמקד, בוא נחלק את הזירות שלנו, הן מחולקות גם בלעדינו לשתיים. בוא נתרכז לרגע בזירה הדרומית. אלוף בריק, קודמך, אמר דברים מאוד נוקבים לגבי מה אנחנו יכולים ומה איננו יכולים. לטעמו, אנחנו יכולים לסיים את המלאכה בחלק הצפוני של הרצועה, שם אנחנו שולטים במלא,
לחסל את כל המערות ולפני כן לא לצאת משם, בידיעה שזה הרס טוטלי, גם למעלה וגם למטה, זו המשמעות של פיצוץ המערות, והוא אומר שכנראה בשלב זה על כל פנים, איננו יכולים לעשות את זה בחלק הדרומי של הרצועה, כי מתרכזים שם היום כמיליון וחצי, 2 מיליון אנשים, ואין לנו דרך לעשות זאת. מה אתה חושב? אני לא חושב שכל אדם שחושב, צריך לומר את מה שהוא חושב. זה הכל. מה קרה? מה אנחנו מתפשטים פה? מה קרה? חושב, נתח, בסדר, כל הכבוד. מה פתאום? צריכה להיות שאיפה, יש כוונה, הממשלה קבעה מטרות מלחמה, הצבא צריך למלא את מטרות המלחמה ולבצע את מטרות המלחמה, ולא בזה, יש לנו מספיק גורמים חיצוניים, אז עכשיו לומר מה אני חושב, בכלל אני לא אוהב שאנחנו מתפשטים, עירום ועירייה מול האויב שלנו. הוא אויב חכם, זה לא אויב מטופש. הוא קורא אותנו, הוא מקשיב לנו. אתמול שלחו לי תמונה בערב של אחד הקודקודים שאני פיקעתי עליהם ואני בקשר הדוק, הוא שולח לי תמונה של מפקדים של חטיבה 7 ושל המגדים. הם יודעים עלינו הכל. תמונות שלהם אישיות, מתוך הבונקרים וכן הלאה. לכן, מה אני חושב, מה אני לא חושב, אני חושב שאנחנו נצא את המשך. טוב, עורך הדין שבתל, יורם, אתה איתנו, נכון? אני איתכם, כל הזמן. אתה רוצה להתייחס לדברים, אתה איתנו, קולך יישמע, או עכשיו גם רואים אותך, יופי. אתה רוצה להתייחס לדברים של אביגדור קהלני? אני מסכים איתם לחלוטין, ובמיוחד להערה שלו, לדברים של האלוף בריק, ודרך אגב, אמנם אני לא אלוף, אלא רבת, והמקצוע הצבאי שלי הוא משנה טכני בתותחנים, הוותו לא, אבל אני משוכנע שאנחנו יכולים לחסל את כל יכולות הטרור של כל גוף טרור בעזה, גם בחלק הדרומי של עזה. אני בטוח בזה ב-100%. אתה מתבקש להתייחס התייחסות קצרה, לא לעומק, לא ארוך, כבר דנו בזה, מה אנחנו צריכים לעשות לנוכח הלחצים שכבר החלו באירופה, וגם המוגבלות שקיימת על ידינו מראש מדי ארצות הברית. תראה, קודם כל, אתמול ראיתי את כל ראשי אירופה בערוץ 14, עונים על השאלה האם אתם בעד הפסקת אש בשלילה מוחלטת. כולל אפילו נשיאת האיחוד האירופי. ככה שאצל אספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, יש שיח אחד בלבד מהרגע שהמלחמה החלה. מתי יעצרו אותנו? מתי תהיה הפסקת אש? וכולי וכולי. אני לא חושב שאפילו מבחינת לחץ זה עומד על הפרק, ואני רוצה להזכיר לכולם מהו לחץ ואיך צריך לפעול מולו. 4 ימים לפני קום המדינה נפגש משה שרת עם הפנת האנטישמי, מזכיר המדינה האמריקאי, ג'ורג' מרשל, אימך שמו וזכרו. והוא הזהיר את שרת לבעל חלילה, אנחנו נעיז להכריז על הקמת המדינה בה' באייר. הוא אמר שארצות הברית לא רק שלא תסייע, אלא תטיל מיד אמברגו באותו היום, מה שהיא גם עשתה. היינו אז יישוב עלוב, לא מצויד בנשק, כמו שצריך. להשוות את המצב של היישוב והגודל שלו לפני למעלה מ-75 שנה למצב שלנו היום, אנחנו היום חזקים ביותר מפי 100. וארצות הברית אז הייתה המעצמה האדירה הבלתי מעורערת לחלוטין בעולם. וישוב של 650 אלף איש צפצף על ארצות הברית והקים מדינה. אז אם כך היה ניתן לעשות בתשח, כפול 100 ויותר מכפול 100, לא ניתן, חובה היום. להתעלם לחלוטין מכל לחץ, שדרך אגב, כמו שאני אומר, הוא קיים רק
אצל הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי. רק שם יש לחץ עלינו, בשום מקום אחר. אין לחץ. שמעתי את ביידן במו פיו אתמול בערוץ 14, נשאל מתי תהיה הפסקת אש, הוא אומר, לא תהיה, לא תהיה. אבל שוב, גם אם יהיו לחצים, ואני מצטט, אפילו יטילו עלינו סנקציות במועצת הביטחון, וזה לא הולך לקרות, אבל אומר, אפילו אם זה יקרה, לא נעצור עד ש... נשיג את מטרות המלחמה. נקודה חד משמעית. אביגדור קהלני, אני מודה לך. יורם, שפטל, מודה לך, אני מודה לכם. אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו במבצע ענק שאנחנו עושים. זה חלק מהגאווה שלי שאני יושב כאן בערוץ הזה. אמרנו לעצמנו, אנחנו לא רק מראיינים ומדברים עם אנשים, אנחנו גם רוצים לדאוג לעם היהודי בעולם, והעם היהודי בעולם מוכה וחבוט ונרדף, וגל חדש קודר בשחור של אנטישמיות סובב את העולם. אנחנו החלטנו לעזור. איך עוזרים? אנחנו מדבבים את התוכניות, הטובות שלנו. כלומר, אין אצלנו לא טובות, אבל את הכי טובות, אבל נאמר, אנחנו מדבבים, ואנחנו מספקים חומר, מחשבה, רעיונות, ואם תרצו גם חומר שצריך להשפיע גם ליהודי העולם, וגם לגויי העולם, אלה שבעדנו, או אלה שככה מתנדדים ורוצים לדעת מה קורה באמת. מה קורה באמת? אז זה אנחנו, החזית היהודית, שעוסקת בזה. אנא, אנא, צפו בסרט הפרסומת בעניין הזה, ואנחנו קוראים לכם לתרום לנו, קצת, הרבה, כל תרומה שלכם, קודש למבצע הזה. ועכשיו, הסרטון. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי. זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח.